שלום פרופסור כהן. טוב, אנחנו רואים עלייה נוספת במספר חולי הקורונה, וכבר עלייה שמתחילה להיראות די משמעותית. בינתיים אנחנו עוד לא בטוחים שהמתחסנים במנה השלישית הם אלה שיעצרו את הגל הזה. אני בטוח שהם לא יעצרו. זה בצורה הכי פשוטה, כי בעצם המטרה של המנה השלישית היא להגן על אוכלוסייה, הייתי אומר, הפגיעה יותר, ולאור התוצאות שיש לנו, שאחד, יש ירידה ביעילות של החיסון מבחינת הדבקה, והדבר השני, מה שאנחנו רואים, בסופו של דבר, יש וריאנט דלתא שמתפשט מאוד מהר, לכן שני הדברים ביחד זה בעצם שילוב מאוד לא טוב. אז לכן, המטרה של המנה השלישית היא להגן על האוכלוסייה הזאת, לגבי התפשטות, אני חושב שזה הולך רק לכיוון. אני מכירה אנשים שהלכו לאירועים, אף אחד לא ביקש מתו ירוק, מודע לא הייתי באירוע, אבל מניחה שזה די משליך, ואתה גם מכיר סיפור. כן, כן, אני רואה בדיוק אתמול מדבר עם השכנה שלי, מספרת שהילדים שלה היו בחתונה, הגיעה שם בחורה לא מחוסנת, מאומתת, נכנסה, והדביקה שם חצי אולם. מה שאומר, לא בדקו לבדיקה, לא בדקו לחיסון. עכשיו אנחנו יודעים שבסך הכל, תראה, אי אפשר להיות בכל מקום, בכל רגע, אבל 500 דוחות על בידודים, כאילו הפרת בידודים, אנחנו יודעים שיש הרבה יותר בציבור. ואני לצערי חושב שזה לא, לצערי, זה לא על ידי אכיפה שאנחנו נצליח בעצם לעצור התפשטות המגפה. אני רוצה שוב לפנות לציבור ולהגיד, חבר'ה, זה בידיים שלכם, אבל גם כאן אני פחות אופטימי. פרופסור כהן, בוא נדבר עוד קצת על החיסון השלישי. ולמרות שישראל היא הראשונה בעולם, היא לא האחרונה, כבר הלילה מצטרפת טרייה. נכון, אנחנו מקבלים דיווחים. האמת שזה כבר חודש וחצי שבאנגליה מדברים על כך. אנגליה, או בריטניה, יותר נכון, מחליטה להיערך בתוך כמה שבועות, אפילו חודש הבא כבר, פחות מחודש, לתת מנה שלישית, בוסטר לאזרחים שלה, על הכוונת בערך 32 מיליון איש. הם רוצים לחסן אותם בזמן C, הם גם מרגישים כמונו שיש איזושהי, הייתי אומר, גבול, אוקיי, לגבי היעילות של החיסון. רגע, הם עושים את זה בעקבות ישראל, או שזו החלטה? לא, זו החלטה שכבר מדברים עליה כבר חודש, חודש וחצי, מתוך הבנה שהרבה פעמים חיסונים הם לא מכסים אותך. הנושא של הבוסטר הוא מוכר, אנחנו יודעים על טטנוס, אנחנו יודעים על הפטיטיס, אז זה דברים שצריך לעקוב. גם הם הראשונים שהתחילו לחסן, ובגלל זה, כמו הישראלים, גם אצלם רואים את הירידה הזאת בכמות הנוגדנים, למרות מה שרואים בעולם. תראי, שוב, נוגדנים זה בהחלט חשוב. היה מחקר לאחרונה של פרופסור רגב יוחאי, שבאמת מראה איזשהו קשר בין נוגדנים לבין האפשרות, הייתי אומר, לפתח או לא לפתח בעצם מחלה קשה, אצטרה, וכן זה מאוד מאוד חשוב. צריך להגיד, בכל זאת יש הבדל בינינו, בין אנגליה לבינינו. כשאנחנו חיסנו ככה בקצב C, והיה פה בערך 50% בערך באפריל של מחוסנים עם שתי מנות, שם היו רק בערך פחות מ10%. אז הם קצת יותר מאוחרים, אבל זה אומר שכן צריך להיערך לאור התוצאות שיש לנו. תראו, אנחנו מגיעים למסקנה שקשה מאוד לעצור תחלואה. הרכבת דוהרת, ואני חייב להגיד שאנחנו מבחינתי בארץ עברנו נקודת על חזור בנושא הזה מבחינת התחלואה ומבחינת המאומתים. מה שכן רוצים למנוע עכשיו בזכות המנה השלישית כן. הזאת זה תחלואה קשה. אנחנו יודעים ממדינות אחרות ששם יש חיסוניות טרייה, אפילו בארצות הברית, תקחי חלק מהמדינות, אנחנו רואים שם שהם יותר עמידים לזן הדלתא. אנחנו רואים גם את זה באנגליה. כך שיש איזושהי תקווה שהיא מבוססת, היא מעבר לסתם, הייתי אומר, הימור, שמנה שלישית שתעלה את הנוגדנים המנטרלים, ואנחנו מקבלים גם דיווחים, אמנם מפייזר, יש לנו גם נתונים בארץ, שמראים שהחיסון השלישי יכול להעלות את הנוגדנים, יכול באמת לחסות ולהגן על האוכלוסייה. לגבי המנה השלישית, הנקודה היא כזאת, את אומרת, אולי נחכה, ואת לא היחידה, הרבה אנשים אומרים, אולי נחכה לחיסון המעודכן, אבל הוא לא כאן. כן, טוב, אז תכף.